ועכשיו אני שמח להזמין את רוחמה רז. רוחמה, ברוכה הבאה, ברכות על האלבום החדש. תקר לי, שמחה גדולה, כולל 9 שירים חדשים, שאת כולם כתבה רחל שפירה. גם את העשירי כתבה. גם את העשירי. כן. ואת גרסה לחלומות, 9 חדשים וגרסה חדשה לחלומות, נדבר עליו בהמשך. אמרת לנו שאת לא יכולה לכעוס. צרחת פעם שהברידים שלך ככה... לא ככה, אבל כעסתי, בוא נגיד ככה. מה אמרת? אוי! קילל פעם על הכביש מישהו שחתך אותך? לא, חזוך חלילה. ממש לא, חזוך חלילה. לפעמים מתפלקות לך מילים גסות? אני לא אוהבת מילים גסות. אני אפילו... מה, גם פה, בתוכנית שומרים פה, שלא יהיה... למשל, הבת שלי בת 15 לא יכולה להגיע לתוכנית. כן, אנחנו לא שומרים. מה את לא יכולה להגיד? אנחנו רוצים לעזור לך. לא, לא שכאילו רוצים להוציא אותך הסוואטית בסוף הרעיון, אבל רוצים קצת שתשתחררי. אוקיי, למשל אני לא יכולה להגיד, כשבן הולך לשירותים, אני לא יכולה להגיד, הוא הולך... להשתין. אה. סגדלתי, יוי. תגידי, מה דעתך על הדבר המופרע הזה ששחקנים או מנחים, גם בארץ וגם בעולם, עושים גרפסים בטלוויזיה? מה דעתי? לא ראית דבר כזה. לא, לא, משתדלת לא. בואי תראה, בתוכנית באנגליה, לא כאן, באנגליה, קטע נדיר, שתביני שאנחנו עדיין בסדר. בוא נראה את הקטע. אך, נהדתי על טרמינל 1 בהיטרו. רק לבנות שלי שהיו קטנות היה מותר לעשות. מתי זה הפריע לך שאת כל כך מנומסת? אני לא יודעת אם זה נימוס או משהו. אפשר להגיד שאני לא אוהבת בדיחות גסות, או אני קצת שמרנית או משהו. אני חושבת שבתקופת הלהקה הצבאית... זה הפריע בלהקה הצבאית? כן, בלהקה הצבאית. אני בשנת הקבע הייתי חיילת בודדת, עם 3 זמרים שליוו אותי בקולות, ו4 נגנים. תאר לך, 7 בחורים, ואני בחורה נוסעים באוטובוס. המסכנים האלה כל כך אוהבים ביחות גסות או לא גסות. והם התאפקו מהם. השתדלו מאוד, כן. באמת? איזה פריירים. למרות שהם לא כל כך אהבו את זה, אבל הייתה להם נקמה. בהופעות היה שיר הר ירוק, כזה שיר לירי ויפה. אז כשהייתי מתחילה לשיר, הם היו מאחוריי והיו צובטים אותי, והיו מדגדגים אותי, ואז הייתי צוחקת לפני החיילים, וזה היה תרבה שעה שצוחקת. זה גז, זה גז. ושם המדרדרים, ההר הירוק, כן. זה השיר. ההר, זו הפעפה הזה, לא אל תתאמץ, לא צריך. אני רוצה לברר איתך עוד איזה דבר אחד. כששיחקתי עם האחים שלך, באיזה תפקידים היית בוחרת? אני תמיד אהבתי להיות מורה. כשהילדות שלך מתלוננות על המורה, את מי את מצדיקה? כמובן, את המורה. את לומדת יוגה. נכון. מי מסדר למורה או מורה את המזרון? אני מביא המזרון למורה, יושבת לידו אפילו תמיד. מי מגיש למורה לעיצוב את הגומיות? אני. מה יהיה איתך, רוחמה? מה קורה? מה אנחנו צריכים לטפל בזה? צריכים לטפל בזה, נכון? כמה זמן עבדת על האלבום? הרבה זמן, 1.5 שנה. וכתבו לי באמת מלחינים יוצאים מן הכלל. קודם כל, את כל המילים כתבה רחל שפירה. חווה אלברשטיין, זאב נחמה, תמיר קלינסקי. חווה אלברשטיין, דיוויד ברוזה, אילן וירצברג. יוני רכטר. קורין הלל ויוני רכטר. אני אקח את זה אליי הביתה. איזה כיף. תודה, תודה. נהנית לחזור ולהקליט אחרי תקופה? מאוד, מאוד, כן. אני מאוד אוהבת לשיר, מאוד אוהבת להקליט. אני חייב לומר לך שהדיסק קיבל ביקורות נפלאות, גם החידוש של השיר הוא יפהפה. כן, בעצם זה לא החידוש של השיר. זאת אומרת, הוספתי את השיר כמו שהוא, כי אנשים רצו לשמוע את השיר כמו שהוא, וחשבתי שהוא לא יצא אף פעם על דיסק שלי. הוא היה תמיד בהקלטות ברדיו, מתוך תקליטים ישמיעו אותו. ואף פעם לא יצא על דיסק שלי. אז אני אשלח אותך לבמה שתשאירי לנו אותו. תודה רבה לרוחמה רז, זה הולך לבמה. חלומות! חלומות של שיר מקסים. רוחמה רז, בבקשה.
רז, איזה יופי. תודה רבה לרוחמה רז. תודה, תודה. שיר יפהפה.